אדוני, אני רוצה רגע לעבור לנושא אחר. היית עכשיו סדרה של... עשי לי טובה, סטלה, תקריא לי אפי. אדוני עושה לי כזה, אני מתחיל לך להסתכל איפה השפחות. זה... אנחנו בבת של מלך. לא לבשתי אדום היום. אנחנו בבת של מלך. כן, כן. שמה, אפי, כששמעתי עכשיו על השעה, לא מזמן, על הסדרת מינויים של הרמטכ"ל, ואני לא יודעת איכשהו נשמע לי משהו מוכר, ונזכרתי בך. אתה היית אלוף מועטר, תת אלוף. איש צבא עם הכי, אני לא זוכרת הערכה והערצה כזאת, כולל הכל. אבל כשהגיע הזמן לתת לך להיות אלוף, איכשהו הכיפה הסגולה הגדולה של גבעתי, יכול להיות, עצרה את הסיפור. ו... זה קרה השבוע עם אופר וינטר. ואומר יוסי יהושע, זה לא הכיפה, זה הפוליטיקה. מה אתה אומר? כן, נכון. הכיפה היא מרכיב בפוליטיקה. תראי, אני באמת הייתי מפקד אוגדה 91 בשיא הלחימה מול חיזבאללה, לילה לילה, זאת הייתה החזית ה... כן. לוחמתית ביותר שהייתה לצהל במשך שנים, ואני זוכר שסיימתי את התפקיד באוגדה 91, עליבא דכולם בהצלחה גדולה. כן. אחרי זה המציאו פטנט וברחו מרצועת הביטחון ואמרו הטילים יחלידו, ואז התעוררו עם צבא שלם של חיזבאללה עם אלפי טילים מהצד השני של הגדר. היינו אז באותם שנים. אני אומר את זה כי הזמין אותי הרמטכ"ל דאז שאול מופז ללשכתו, ואני לתומי חשבתי שהוא רק רוצה להתייעץ איתי איזה תפקיד אלוף אני יכול לקבל, ואז בעיניים מושפלות, אני לא אשכח את זה בחיי, בעיניים מושפלות הוא אומר לי, אפי, אין לי תפקיד בשבילך. את יודעת... מה זה, זה הייתה הפוליטיקה של הכיפה? זאת הייתה פוליטיקה של הכיפה, אבל אני רוצה להגיד... מי היה שר הביטחון? אני חושב... מי היה שר הביטחון? איציק מורדכי, איציק מורדכי, לא? שר הביטחון היה איציק מורדכי. איציק מורדכי וראש ממשלה היה נתניהו. 1994. לא, 94 זה לא. 94, נתניהו ב-96. איציק מורדכי היה שר הביטחון, ואני מסתובב עם הבטחה... כולל חיבוק שאיציק מרדכי נתן לי, הוא אמר לי, אפי, תהיה רגוע, עם הרקורד שלך אתה תהיה אלוף, ולא היה תפקיד בשביל, אני לא מספר את כל זה, זה סוג של צלקת, איך אומר השיר, פחות אבל עוד כואב, אבל אני רוצה באמת להרחיב, אבל זה צלקת על דור שלם וממשיך הדור וממשיך. רגע, אני אבל רוצה להרחיב טיפה את המבט, הדיון, באמת, כי העניין של אופר הוא סימפטום, הוא לא המחלה עצמה. צהל במשך שנים הולך ומצמצם את בסיס הגיוס של הקצונה הבחירה שלו. בואו נחשוב על חייל שמתגייס לחיל השריון. קבע טובה, איש מלא מוטיבציה, סיכוייו להיות אלוף או להיות רמטכ"ל מהחיל שאמור לייצג את עוצמת האש והתימון ביבשה במיטבה, סיכוייו להיות רמטכ"ל שואפים לאפס. מתי אתם זוכרים אלוף מחיל השריון? אם הוא מגבעתי והנחל, סיכוייו קצת עולים, ואם הוא מגולני, אז יש אולי איזה חלונות הזדמנות שמגיעים אפילו עד לשכת הרמטכ"ל. אבל אם הוא מהצנחנים, ונוסיף על זה שהוא עד עשה איזה נגיעה בסיירת מטכ"ל, הרי לך פס הייצור של רמטכ"לים ואלופים שבונה לא רק את צה"ל, אלא הוא בונה במידה רבה מאוד חלק מההנהגות האזרחיות העתידיות שלנו. זה בגלל האיכות או בגלל החברתיות? אני חושב שמי שיגיד שאנשים שמתגייסים לשריון הם נחותים בהגדרה, או אנשים שמתגייסים לגבעתי או לנחל או לגולני הם נחותים בהגדרה, אז גורם נזק עצום לבניין הכוח של הצבא לאורך שנים, כי בעצם הוא גוזר אפרוריות, שלא לומר קומטה שחורה, שחרוריות
על כל החילות האלה, וכשמדובר בחיל השריון למשל, זה עמוד השדרה של צהל המתמרן. אז מה קרה? כשצהל באמת לחם ותמרן, אז חלק גדול מאלופי צהל, כולל הרמטכ"לים, היו מחיל השריון, כי שם נבנה תודעת מפקדי שדה מתמרנים ומסתערים. אז אחרי הפוליטיקה של הכיפה, עכשיו זה הפוליטיקה של מקומות אחרים. לא, זה פוליטיקה של הצרכנים ושל גולני, אבל בסוף המודרים במקרה הם הפוליטיקה של הימין. במקרה אנשים של הימין, אבל אנחנו נצטרך להרחיב על זה בפעם אחרת. אולי עוד מילה אחת, ברדוגו, צריך לזכור שהאלופים כולם, אלה שמתרוממים מעל לדרג הזה, עוברים אחר כך סוג של טנגו עם קורסים מהאקדמיה, גם בארץ וגם בארצות הברית, שבונה בהם תודעה ליברלית, אוניברסלית, טכנולוגית. וואו, עזוב, אני עוצר פה. אתה מדבר על הקרנות. הוא אומר פה, אני רוצה על זה שיחה שלישי, רביעי, רק על הנקודה הזו, מהנקודה הזו, תת אלוף אפי איתם, אנחנו ממשיכים שלישי רביעי רק על הנקודה הזו. לחשוב שהקצונה הבחירה של צהל, חלקם הגדול, בוגרי הרווארד ווקסנר, יש לזה משמעויות מרחיקות לכת. אתה תרחיב על זה, אנחנו לא נקבל על זה עוד תביעת דיבה מהם. אתה תרחיב על זה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, במהלך השבוע הזה. תודה רבה לך, תת אלוף איתם.